שלום וברוכים הבאים. בסרטון זה, הסרטון השלישי בסדרת הסרטונים שלנו, אנחנו נפסע ביחד צעד נוסף ונראה איך אנחנו יכולים לתכנת רובוטים. אל חשש, אנו מאמינים שבהדרכה נכונה אפשר להבין בצורה טובה, ואז הכל הופך להיות פשוט וקל. אז בואו נמשיך. בואו נכיר היום את תוכנת המחשב לגו מיינדסטורם לתכנות הבקר, המוח של הרובוט. כפי שאתם זוכרים, לרובוט מספר רכיבים. כבר דיברנו על הבקר, אבל היום אנחנו נדבר על רכיב התוכנה, רכיב הסופטוור. מהו לא אדם בלי ידע? מהו רובוט בלי תוכנה? אז בואו נראה איך עושים את זה. הרובוט שלנו כבר ממתין לתוכנה. את הרובוט אנחנו מתכנת באמצעות מחשב, כמו שתי החברים פה בתמונה. אז מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים אותנו, מחשב, את התוכנה ורובוט. לא מסובך, נכון? טוב, זוהי תוכנת הלגו מיינדסטורם. התוכנה הזו מאפשרת לנו לתכנת את הרובוט בצורה נוחה וידידותית. איך שנפתח את התוכנה, ייפתח לנו החלון הזה. פה נוכל לתת לתוכנה שלנו שם ולהתחיל לעבוד. אחרי שנתנו לתוכנה שם, אנחנו נתחיל תוכנה חדשה. התחלנו תוכנה חדשה ונפתח לנו שולחן העבודה. התכנות פה פשוט וקל. אנחנו בוחרים פקודות משורת הפקודות וגוררים אותם לשולחן העבודה. פה אפשר לראות, גררתי פקודת מוב, פקודת תנועה, ואני יכול לשלוט על הפעולות השונות של הפקודה, כמו איזה מנוע היא תפעיל, מה יהיה כיוון התנועה, עוצמתה ומשך הפעולה. בחלון הפקודות בצד אפשר לראות פקודות שונות, כמו פקודת המוב אותה הזכרנו, פקודת התנועה, יכולת להשמיע צלילים, להציג דברים על המסך, שימוש בחיישנים שונים ועוד הרבה דברים נוספים. הנה, שמו פה מספר דוגמאות לפקודות שכיחות. אפשר לראות שיש לנו פקודות מוב שונות, פקודות תנועה שונות. פקודה אחת, אחריה גררנו פקודה נוספת. כאן אפשר לראות פקודה של חיישן מגע, פקודת סוויץ', מתג שמאפשרת לרובוט להבדיל בין שתי מצבים שונים, ושימוש ברמקול או במסך. זוהי דוגמה ללוח בקרה. כשאנחנו בוחרים פקודה וגוררים אותה לתוך שולחן העבודה, נפתח לנו מתחת המסך לוח בקרה. זהו לוח בקרה של פקודת המוב, פקודת התנועה. פה אפשר לשלוט על השקעים ששתי יציאה עליהם מחוברים המנועים A, B או C, על כיוון התנועה, על ההיגוי, על עוצמת הפעולה, משך הפעולה ועוד דברים נוספים. הנה, תכנתנו את הרובוט, מפעילים אותו והוא כבר נוסע. רובוטיקה אפשר ללמוד בכיף גם אצלכם בבית. מועדון החברים הישראלי חוויות רובוטיקה. חוויות הרובוטיקה ממשיכות עכשיו.